שלום לכם, תוכנית התיירות של ערוץ 20, ברוכים הבאים. אנחנו בתוכנית מיוחדת לכבוד ט"ו באב, חג האהבה היהודי, חג האחדות הישראלי, תכף נגלה ונברר. לכבוד ט"ו באב יצאנו לחגוג אותו במקום הכי יהודי שקיים והכי ישראלי שקיים, הגענו אל שילו, אל כרמי שילו, אל אותם כרמים תנכיים שכאן לפי המסורת חוללו בנות ישראל בכרמים. יצאנו אל השמש הקופחת, הגענו אל תל שילו המקראית, ועשינו איזשהו יום ביקורי מעניין כזה, גם חיפשנו קצת תיירות בבנימין, האם יש תיירות בבנימין, וגם ניסינו להבין את סוד הקסם המיוחד של המקום הזה. יש איתנו עורך מיוחד, אריאל פילבר, מנהל בית ספר שדה אופרה. שלום. מה נשמע? איזה כיף שאתה כאן. אני כאן תמיד. נכון, זה אנחנו האורחים שבאנו. פילבר, נסענו על כביש 60, הרחקנו מירושלים. אתה יודע, אנחנו לא רגילים לצאת מהעיר, כי אנחנו בעיקר אוהבים לעשות תיירות בירושלים, אבל גילו לנו שיש תיירות בעוד כל מיני מקומות בארץ. והמקום הראשון שאנחנו מגיעים אליו זה לשילו. ולארץ בנימין, שזה בעצם המגרש הביתי שלך, 34 שנה. כן, נכון. אנחנו פה, אני גרתי פה, נולדתי פה, וגם היום אוהב לטייל פה, וזה מה שאני עושה כאן. ואתה לא סתם מטייל, אתה מנהל את בית ספר שדה אופרה. נכון. את היחידה של החברה להגנת הטבע, שהיא בעצם אחראית על טיולים בכל המרחב הזה. בכל יהודה ושומרון, אבל אנחנו יושבים בבנימין, ולכן אנחנו נותנים גם המון דגש למרחב הזה של בנימין. אז תספר לנו משהו על המרחב הזה של בנימין, חוץ מזה שקסום פה, ואיזה כיף. קודם כל, המרחב של בנימין הוא באמת מרחב קסום, וצריך לגלות אותו. הוא פשוט, יש בו כל כך הרבה הפתעות, אטרקציות, אבל המון המון סיפורים היסטוריים ותנ"ך, וזה אחד הדברים החשובים. כשאנחנו יושבים פה, בשילו, אז אנחנו מגיעים בעצם לעיר, אולי אפשר לומר, עיר הבירה שלפני ירושלים. 369 שנים. לכן הגענו לכאן, זה המקום הראשון, באנו לעשות כבוד לקדמונים. תראי, כולם אומרים כאן הכל התחיל, אבל אפשר גם כאן להגיד כאן הכל התחיל. אז מה התחיל פה? בני ישראל, כשנכנסים לארץ, אחרי שהם כובשים את יריחו ואת האי, ועושים את מעמד הברכה והכללה, הם מגיעים לכאן לשילו. ומכאן הם בעצם עושים איזושהי אתנחתה, מתחילים לחלק את הנחלות לשבטי ישראל, ומכאן הם יוצאים למסעות הכיבושים שלהם. המקום הזה הופך להיות המוקד הרוחני, אפשר לומר גם עיר הבירה של אותם ימים. מה היה כאן? היה כאן משכן. שמשכן זה בית המקדש. משכן שילו מירמיהו ומהנביאים, זה כאן. בוודאי, כן, הוא יושב כאן, 369 שנים, זה בעצם בית המקדש הארעי, לפני שדוד המלך, שלמה המלך בונה את בית המקדש בירושלים. זהו, לא בית מקדש, זה מקום הפולחן אולי, המרכזי לפני. אבל אני אומר, זה ממש משקף את אותם דברים שבית המקדש שיקף בירושלים. תעצמי עיניים, תדמייני איך עולים פה לרגל, עשרות אלפי אנשים ברגלים, בשלושת הרגלים, מגיעים לכאן. שלושת הרגלים חייבו אז בתקופה הזאת לא, של לא משכן שלו? לא, לא כולם הגיעו. לא זאת אומרת, אפשר היה לעלות מתי שרוצים, או שזה היה זמנים? אפילו מכירים שהיו זמנים שאנשים לא עלו לירושלים, לשילו. למה? כי בתקופות מסוימות, בעיקר בתקופת אלי, הבנים שלו חופני ופנחס, זה הספר שמואל, נכון? כן, נכון, בדיוק. אז הם קצת מיררו את חייהם של מי שעלה לכאן. ואנשים הדירו את רגליהם פה מהמשכן. אז מה הם עשו? איפה עבדו את האל אם לא כאן בשילו? בבית. אבל אנחנו מכירים שהיה בן אדם בשם אלקנה, שהיה הולך, איך אומר לנו התנ"ך, עולה מימים ימימה. והמדרשים מספרים שהוא היה לן ברחובה של עיר. והוא היה פוגש אנשים ואומר להם, חבר'ה, תעלו לשילו, תחזרו לשילו, זאת העיר שלנו. עושה לובינג לשילו. בדיוק, והיה גורר אנשים, לא יודע אם גורר, משכנע אנשים, לעלות חזרה לכאן לשילו, ולייצר מחדש את הדבר הזה, את העיר הדתית הזאת, שהייתה כל כך נצרכת וחשובה אז גם לימי אחדות. והיא באמת איחדה את עם ישראל, שילו? לימים. אנחנו מכירים שהיא הייתה עיר, שאנחנו נדבר על זה גם בהמשך, עיר שאחדה דווקא את השבטים. בשלב הראשון באמת חלק מהשחיתות השלטונית שהייתה כאן, אולי הדירה אנשים מכאן, ואולי שילה הופכת להיות גם איזשהו מקום שנחרב אולי בגלל רוע מעלליהם של ישראל. זהו, דיברנו על זה שבוע שעבר, לכו נעל מקומי אשר בשילה, נכון, זה הזרה הכי מפחידה של ירמיהו. ירמיהו בירושלים אומר, אם אתם אומרים שמקום קדוש לא יכול לחרב, לכו למקומי. למשכני אשר בשילו, שכנתי שמי שם בראשונה, ותראו מה עשיתי לשילו. והוא בעצם אומר לאנשים, אל תגידו שמקום קדוש לא יכול לחרב. אחד הדברים שמחזיקים את המקומות הקדושים, זה המעשים שלנו. ההתנהגות המוסרית של העם. בוודאי. כן. טוב, שזה אנחנו תמיד מדברים. תגיד, מה אנחנו יכולים לראות פה אם אנחנו עולים למעלה?
אם אנחנו עולים למעלה, אני רואה כזה שיש עוד ממש מלא חפירות. קודם כל, יש פה חפירות שלא נגמרות. כל הזמן חופרים כאן באתר וחושפים עוד ועוד. גם היום עדיין יש עונות חפירה? כן, בוודאי, יש עונות חפירה. וכשעולים למעלה, אז חוץ מהמגדל שנמצא שם עם המיצג, באמת הפנטסטי. שהוא חדש, אתה מדבר איתנו על הישן. אני לא יודע אם הוא כבר חדש, אפשר להגיד כבר שהוא התרגלנו אליו, אבל הוא מיצג מדהים. אז אפשר להציץ ולראות איזושהי במה צפונית. הבמה הצפונית הזאת ככל הנראה היא מקום המשכן, והיא מסתדרת לנו בצורה מאוד מאוד טובה עם סיפור תנכי. קרב אבן העזר בראש העין, שבני ישראל מפסידים ראש שם. ראש העין, ראש העין. כן, וארון הברית נופל בשבי. ובנחל שילה רץ מבנימין, איזשהו שליח שמגיע לכאן כדי לבשר לאלי, שארון הברית נפל בשבי. הבחור רץ מראש העין 42 קילומטרים, המרתון הראשון, העברי הראשון, ואולי גם בכלל. והוא יוצא מצפון אל התל, מדרום לתל, מדרום אל התל, בנחל שילה. והוא מגיע בעצם מהכיוון הזה, והכיוון שאליו הוא מגיע אל התל זה מדרום לצפון. ותואר לנו איך הוא פוגש קודם כל את אנשי העיר. כאילו הוא ממש עומד איפה שאנחנו עומדים. רץ פה לשבילים בין הבתים, ואנשי העיר שומעים, שואלים אותו מה קרה, והוא אומר, מקדש השם נחרב, או ארון הברית נפל בשבי. הוא לא תספר לנו, אנחנו במתח. ובסוף הוא מגיע לאלי הכהן. שהוא יושב ליד המשכן. מבשר לו שארון הברית נפל בשבי. הגיאוגרפיה מסתדרת לנו, אם אנחנו מגיעים מדרום לצפון, עוברים קודם את העיר, ורק בסוף מגיעים אל הבמה הצפונית, מסתדר לנו מאוד בארכיאולוגיה, ששם צריך לחפש את המשכן. ויש שם משטח גדול מאוד, 25 מטרים רוחב. שמצאו ובאורך, אותם ארכיאולוגים. ארכיאולוגית, מצאו את המשטח הזה, והוא, כן, מגרש כדורגל כזה, שטוח. תשאלי והוא, אותי... והוא המשכן? תראי. לא כתוב שם אלי הכהן הייתי כאן. פוגר אלי. בדיוק. אבל מה שכן, במימדים ובכיוונים ובסיפור הגיאוגרפי שהתנך מספר לנו, זה מסתדר. ויש המון ניסיונות לזהות איפה היה המשכן, זה הסיפור שהכי מסתדר לנו. המשכן בבמה הצפונית. אז יש כאן את החפירה הארכיאולוגית של שילה ואת המשכן שנמצא ממש לא רחוק מאיתנו. מקום המשכן. גם היום קורים כל מיני דברים בשילה שאנחנו ממש נשמח לדבר עליהם. אריאל, אל תלך לשום מקום. אנחנו עוד חייבים שתסביר לנו כמה דברים פה על המרחב. אני מבקשת להזמין את מי שמנהלת היום את כל העניינים בשילה הקדומה. את ליליאן זיטמן, ששלפנו אותה באמצע המון הכנות ועניינים. בואי, בואי אלינו, ליליאן. איזה כיף שבאת, שלום. את עסוקה בטירוף. ליליאן, תודה שאת איתנו. תודה לכם, תודה רעות. תגידי, מה קורה היום בשילה? שמענו מה היה, יש פה משכן ויש פה ארכיאולוגיה, ואנחנו רואים כאן צוות מטורף, אולי אפשר אפילו לראות את זה, נכון? כן, אנחנו מדי שנה בט"ו באב, אנחנו ככה באופן מסורתי כל שנה מציינים את חג האהבה כאן בשילה, במקום שהאהבה צמחה בין כל שבטי ישראל, ומדי שנה אלפי נשים מגיעות מכל הארץ לחגוג כאן את חג האהבה. איך הן חוגגות מדי שנה? בכל שנה יש כאן סדנאות מחול בשעות אחר הצהריים, מריקודי בטן ועד ריקודי ים, ממש את כל המנעד הזה. וזה רק לנשים. וזה רק לנשים. פסטיבל נשי שקורה כאן. נכון, כמובן עם יריד נשי של מחירות מאוד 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 יפה. ומחול, וסדנאות יוגה, וגוף, ונפש. ותגידי, נשים באמת מגיעות? מה זאת אומרת? אני לא יודעת, אף פעם לא הייתי שמחה, אולי אסור להגיד את זה בטלוויזיה. בעזרת השם בשנה הבאה את פה, רעות. וזה באמת מרשים לראות את הנשים שבאות חגיגיות. כאילו בעצם אין דבר כזה עוד בארץ, כזה פסטיבל סיסטרהוד מטורף. בשנים האחרונות, בפסטיבל המחול בקרמיאל, הם גם, יש יום אחד מתוך הפסטיבל שהוא לנשים, ובכיף. אבל כאן יש את הפסטיבל המקורי, במקום שבנות ישראל באמת יצאו לחולל בקרמים. אפשר לראות את כל הקרמים ככה מקיפים אותנו. והשנה, על אף... השנה קורונה, אז מה עושים? על אף הקורונה. מותר לחולל בקרמים כשיש קורונה? יאללה, קדימה, בואי נחולל. אבל אנחנו החלטנו שאנחנו שומרים על המסורת, ולכן הפסטיבל יגיע לכל בית בישראל. אפשר לשבת בסלון, למזוק כוסית יין. ללבוש לבן. ללבוש לבן, ולצפות במה שיקרה כאן. זאת אומרת, כאן במקום בשילה הקדומה, אנחנו נערכים לצילומים
יהיה כאן על המבנה שאתם רואים כאן, על הג'אמה, יעלה מופע אור קולי שמספר את הסיפור של ט"ו באב בשילו. המופע האור קולי משתלב עם רקדניות ושחקנים ונגנים. וכל הטוב הזה, איך מגיע אלינו הביתה? הזוג יונינה יופיע פה. וכל הטוב הזה יגיע הביתה. אפשר יהיה לצפות את זה ביוטיוב, בפייסבוק של שילו הקדומה, של המועצה האזורית מטה בנימין. בפייסבוק, ביוטיוב, גם בזום, ותהיה פה חגיגה מדהימה הערב בט"ו באב. זה נשמע מהמם. נכון. וכיף, נכון. ומקסים, ואני ממש מאחלת לכם ששנה הבאה נוכל באמת לבוא כולנו לחולל בלי מסכות ובלי עניינים ובלי זומים, אלא באמת נבוא להרגיש את האווירה המיוחדת שאנחנו רק מהצילומים פה מרגישים. תודה רבה לך. תודה לכם. שהרחתם אותנו במקום הקסום הזה שלכם. תודה רעות. תודה רבה. אנחנו מכאן יוצאים לפרסומות. כשנחזור, אנחנו ממשיכים לטייל פה באזור הקסום הזה של שילו, לכבוד חגיגות ט"ו באב. אל תלכו לשום מקום. מענית רבינוביץ'. אהלן. מה זה המקום המהמם הזה? אנחנו נמצאים פה בסטודיו, בגלריה שלי, זה נקרא מענית אומנות בזכוכית, בקידה. בעצם זה, התחלתי לעבוד עם זכוכית לפני למעלה מ-15 שנים, לאט לאט העסק הלך והתפתח. למדת את זה? או שזה התחיל בתור תחביב? לא, למדתי ככה, למדתי עבודה סוציאלית ואומנות במקביל, כדי להגיע לריפוי באומנות. אי שם בתל אביב, למדתי אומנות ותכננתי להתקדם עם זה. למדת בתל אביב, את גרה בקידה. כן, זה היה ממש המרחק בימים. זה כמו אוסטרליה וכאן בערך. לפני 15 שנה, כן. אנחנו המשפחה הראשונה פה ביישוב. או, וואו. וכן, ופשוט הייתי לפעמים, נגיד, מגיעה ללימודים עם פלטפורמה של בוץ בנעליים, ואנשים לא יודעו מאיפה צנחתי עליהם עם הדבר הזה. זה מתפחת על הראש בכלל, זה אוף מוזר. כן. נכון, אבל דווקא היה חיבורים מאוד מאוד מעניינים שם. למדתי במקום מסוים, וחלק מהקורסים שלקחתי היה גם עבודה עם זכוכית, זה נקרא פיוזינג, הטכניקה שאיתה אני עובדת, הטכניקה העיקרית שלי. מה שראיתם קודם זה המבער, זה הטכניקה המשנית, דווקא העיקר, הלב שלי נמצא פה על השולחן שתכף נדבר עליו. הזכוכיות זה הלב שלך? אלה הקשות והחדות במיוחד. כן, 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 פה נמצא הלב. זה מגניב שאת מעיזה לגעת, כי לא כולם מעיזים. זה מותר? כן, את יכולה להכניס את היד. כאילו, זה חלק מהסדנה, זה כשבאים לפה, אז ממש דוחפים את היד ומקבלים זכוכיות לידיים. את יכולה פשוט להכניס את היד. ולעשות ככה. או, מן, זה ממש, אמא שלי נורא תיחס. זה, כן, זה חלק מזה, זה גם כשבאות משפחות עם ילדים, וילדים פשוט כל הסדנה עושים ככה, כי זה ממש שונה. כי אסור לנו לגעת בזכוכית ביום-יום. כן, שונה מה שאנחנו רגילים מהבית. אז עובדים פה עם, בעצם עם חתיכות של זכוכית, זכוכית שמגיעה, זכוכית גולמית, צבעונית וכולי. הנה, אתם רואים, למשל, היה פה ילד חמוד אתמול שהכין צלחת שהולכת להיות צלחת לגביה. הוא בעצם מדביק את זה? הוא חתך את זה, אני אראה לכם איך חותכים. אני רק אגיד לך, בעצם שאלת אותי איך הגעתי לזה, אז בעצם למדתי אומנות ונגעתי בפיוזינג ואמרתי לעצמי, אני לא יכולה לעזוב את התחום הזה. משהו בקסם של הזכוכית פשוט שווה אותי, ודי זנחתי את הסיפור הזה שלמדתי עבודה סוציאלית, מאז לא עבדתי רשמי. ולמי שלא יודע מה זה אמנות, אז פיוזינג זה שברי זכוכיות? לא, פיוזינג, המשמעות של זה, זה התחה של הזכוכית בתנור, בטמפרטורות גבוהות. אנחנו מדברים על בין 800 ל-1300 מעלות, פחות או יותר. תלוי איזה סוג זכוכית יש לנו ביד, ואת כל זה בעצם אני מסבירה בסדנה, כשמגיעים לפה לסדנה, חשוב לי שאנשים יכירו גם את עולם הזכוכית. לא סתם יבואו, יעשו, ילכו, יקבלו מזכרות נחמדות של מה שהם הכינו, אבל לא הבינו שום דבר. וזה בעצם עבודות של כאלה שבאו ועשו. כל אחד מהם. זאת משפחה שהייתה פה אתמול אחר צהריים. אז למה הם לא לקחו את זה הביתה? זה צריך להיכנס לעבודה בתנור. אחרי שזה ייכנס להתכה, בעצם זה יעבור תהליך שכל הזכוכיות מוטמעות אחת לתוך השנייה, ואז בעצם מתקבלים הכלים וכל הדברים. רגע, רגע, הם צריכים לראות את זה בבית, זה מהמם. אז כן, זה בעצם. וכאילו זה כבר לא עוקץ ולא נושך, אז אפשר לשים את נמסלת. זה נעים, הנה, יש לנו כאן למשל. זה בית מזוזה, שככה בעצם, זה מהסדנה או שזה את עשית? זה שלי, אבל זאת בעצם, זה בית מזוזה שילד הכין.
אוקיי. ילד, לדעתי הוא היה בן זהירות, לא, את לא יכולה לעשות את זה, סליחה. הילד יצטרך לבוא שוב. לא, לא, חלילה, הנה אנחנו נחזיר, אחר כך אני אדביק את החתיכה הזאת, אבל בעצם את הבית מזוזה הזה הוא הכין, הוא משאיר את זה כאן, ואני מכניסה את זה לתנור לשריפה, לתהליך ארוך, ובסוף התהליך בעצם מקבלים את זה. כמה ארוך? פעמיים של 14 שעות, זאת אומרת 28 שעות שזה בתנור. וואי, זה תנור רציני. כן, הנה, הגיע התנור החדש שלי סוף סוף. אוקיי, כזה תנור. אחד קטן ואחד עוד יותר קטן, ולאט לאט אנחנו באמת גדלים ומתפתחים פה. אז רגע, באמת תגידי לי, אנחנו נסענו ונסענו ולא היה כלום בדרך, ובסוף הגענו לכאן לקידה. מי מגיע לכאן? האמת, הרבה אנשים, הרבה. מהארץ מגיעים באמת מכל מקום, א', כי יש לנו צימרים, אז אנשים מגיעים לצימר ועושים סדנה זוגית, זה חלק מכל העניין אנשים שלה. אנשים מגיעים לקידה בבנימין לנפוש? כאילו כן. זה לא רק הערבים והפחד והאבנים בדרך? לא, אני אגיד לך... לא שמעתם על זה. לא, אני אגיד לך. יש לנו את הצימרים, באמת אנחנו בין הוותיקים בבנימין, כבר 10 שנים יש לנו צימרים. לפני 10 שנים כן. השאלה השנייה, אחרי שלום יש לכם צימר, הייתה כמה מסוכן אצלכם. היום כמעט ולא שואלים אותי דבר כזה, איכשהו האזור הזה לאט לאט נכנס באמת לתודעה של מקום לבילוי. פן תיירותי ולא אידיאלי. של המערכת, של מועצה אזורית מטה בנימין, מחלקת תיירות, כל התיירנים כמוני, יש עוד הרבה, אנחנו פשוט מעצמת תיירות שלאט לאט מתפתחת פה, והדבר הזה מסקרן את האנשים לדעת מה קורה פה בעצם במרחק כל כך קרוב לבית. 40 דקות מפתח תקווה, ואתה בא... והאנשים של פתח תקווה מגיעים? כן. תל אביבים, הרצליה, סדרות מגיעים לכאן. כן, כן, כן. טוב, הם צריכים לברוח לאנשהו שיהיה בטוח, אז הם באים לפה. גם. מהצפון, כאילו, מכל המקומות? כן, גם. ומי האוכלוסייה שמגיעה? אוכלוסייה, בואי נגיד ש-70% יש לנו אנשים דתיים, מכל מיני מקומות בארץ, ו-20% זה אנשים שלא, ו-10% תיירים שמגיעים לפה בדרך כלל, הם שומעים על הצימר דרך מורה דרך וכאלה, שהם מגיעים לפה כי באמת... אז גם את כוללת גם תיירות חול, והחוצניקים עושים את הסדנאות, ואיך את שולחת להם את זה? לא, בסדנאות, 50% בדרך כלל מהסדנאות שלי זה תיירים. פשוט עכשיו, בתקופה הזאת, הם לא פה. הם בדרך. תכף הקורונה נגמרת והם מגיעים. אנחנו ממש מקווים. ואז מה, את שולחת להם את זה לחול? את התוצרים? כן, כן. בארץ אני שולחת עם שליח עד הבית. אנשים מקבלים את החבילה של מה שהם, הכינו, ובעצם בחול אני פשוט אורזת היטב. עד היום לא היו לנו פדיחות עם זה, וזה גם נורא נורא משמח את האנשים שהם סיימו את הטיול שלהם בישראל, ופתאום אחרי שבועיים, אחרי חודש, פתאום מגיעה חבילה מישראל של מה שהם הכינו בארץ. וכל הזיכרון של הטיול בעצם חוזר חזרה, והם חוזרים לחוויות וזוכרים שהיינו בקידה וזוכרים שהיינו בשילו, ובעצם כל היום הזה של הטיול חוזר חזרה. חיברת אותם והשארת להם מזכרת מהממת. תגידי, מה קשה בלהיות תיירנית אישה בזכוכית בבנימין? קשה. א', אני אגיד לך, הזמינות האינסופית לטלפון, בגלל שזה בעצם עסק של כמעט one man show, כן? יש לי כאן את בתל שעוזרת לי, והיא גם, יש לה את העבודה שלה וכולי, אבל באיזשהו שלב זה גם נגמר היום. היא גם עובדת בזכוכית או שזה רק את? לא, לא. בתל בעיקר במשרד, אני בזכוכית ובסדנאות, וכל התפעול בעצם של העסק. אז בעצם הטלפון שלי זמין כל הזמן. גם כשיש לי אנשים בצימר, זה כמו כשאתה הולך למלון ויש לך לובי, תמיד מישהו נמצא שם, אתה חייב לענות. אז זה תמיד את. כבר קרה לי שהייתה פה כמעט לידה בשבת, הייתי חייבת לענות ב6:30 בבוקר. לידה בצימר? כן. אוקיי, איך זה עובד? כמעט, ירידת מים, ואז הם שואלים מה עושים, לאן נוסעים מפה, וכן, זה היה ממש מרגש. ואת כאן בשביל לתת את המענה ולתת מזכרת ליולדת. נכון, אז אני אומרת, אם דבר אחד שאפשר להגיד שהוא קצת לפעמים, הילדים שלי למדו להסתדר איתו, כי זה לא תמיד נעים שאמא כל הזמן זמינה, אז זה אחד, ושתיים, באמת כמו שאת אומרת, המיקום לפעמים הוא קצת מעבר לתודעה, ואז אנשים אומרים, אוקיי, תשלחי לי מיקום, ואז אומרים לי, זה לא כזה רחוק. וזה נורא נחמד לראות את זה. וכשמגיעים גם מרגישים שזה לא כזה רחוק, או שכבר קרה לך שנכנסו לפה במין פחד כזה של לאן הגענו? בדרך כלל התגובות הן הפוכות, מגיעים לפה, רואים את הנוף, רואים את השקט, ואומרים, וואו, זה כל כך שונה ממה שאנחנו רגילים לראות בחדשות. כן. וזה עושה את זה לאנשים, גם הכל בחוץ מאוד מאוד, הנוף מצד אחד, רחוב מאורגן ומסודר ויש כאן בתים והכל. מצד שני, אתה רואה את הראשוניות, אתה רואה את ההקמה של המקום, אתה חי את הראשוניות הזאת, ואז נכנס לפה בדלת של הסטודיו ואומר, וואו, רגע, עברתי לעולם אחר, כי משהו ביופי של המקום הזה, שאני אישית פשוט, יש לי נגיעה אישית בכל דבר פה וחיבור רגשי לכל דבר, באמת כל כלי שאני מוכרת זה
כמו להיפרד ממשהו ממני. וזה באמת מרגיש ככה, כי המקום הוא באמת מאוד ביתי, וגם אנחנו נכנסנו ואמרנו, וואו, ומה זה הזכוכיות המגניבות האלה, שבאמת רק עושה נורא חשק לגעת. נכון. טוב, מענית, תגידי, מה תאכלי לנו לטו באב? יאללה, תראי לנו מה חותכים. איך חותכים? אנחנו רוצים לחסוך. יש לנו כאן, את רוצה רגע להחזיק לי את המיקרופון, שיהיה לי שתי ידיים פנויות? אני אשמח, כן. תני לנו חיתוך אחד אחרון, כי בעצם אנחנו גם צריכים לחתוך ולהתקדם הלאה, כי יש לנו עוד הרבה דברים לראות פה בחבל בנימין. אז יאללה, תני לנו ככה. חיתוך ראשון, יש לנו את הצק-צק, שהוא בעצם נותן לנו חתיכות קטנות, בסדר? והחיתוך הכי מדליק פה. יש לנו בעצם מה שנקרא סכין זגגים, ראש יהלום, שאפשר לחתוך איתו כל מיני דברים מגניבים כאלה. וכשילדים עושים את זה, הם ממש... הם חותכים זכוכית וזה חוקי. זה חוקי. מענית רבינוביץ', סטודיו מענית לזכוכית, תודה רבה לך והרבה בהצלחה. אנחנו נשארים במקום הקסום הזה כי אי אפשר לעזוב כל כך מהר. ומזמינים לפה תושבת נוספת של קידה שבאה לתת לנו כמה טיפים זוגיים לטו באב. מה העניינים? טוב. מוריה, את מנחת סדנאות זוגיות. נכון, לקבוצות. לקבוצות. אני רק בתחילת דרכי, אני חייבת ככה לשתף שאני ממש מסיימת בימים אלה את הלימודים. ומתחילה לפתוח קבוצות בנושא זוגיות, שזה כאילו קצת מצחיק, נכון? כן, סליחה, אנחנו כאילו מדברים על טו באב בתור משהו מאוד מאוד זוגי. הזוגיות שלי היא מאוד לא קבוצתית. לגמרי. כשהתלבטתי עם ללכת ללימודים האלה, אמרתי, קבוצות, כאילו מה אני... יש לי בעיה עם בן זוג שלי, מה אני אלך לקבוצה? כן, אני לא בעניין של לשתף, אנחנו לא אוהבים לשתף אף פעם. גם לשתף, וגם אם יש לי בעיה איתך, אני אלך איתך לייעוץ, נכון? נו. אז העניין הוא כזה, הגישה שאני לומדת היא מאוד מאוד, העניין שלה זה להחזיר אליך את האחריות. אני מרגישה שזה בכלל תפיסת חיים, כי אנחנו חברה מאוד מאשימה, מאוד מסירת אחריות. אם יש לי בעיה, אז זה בגלל ההורים שלי, שאיך הם גידלו אותי, זה כן, בגלל זה... הממשלה. אני תמיד צודק וכולם מסביב טועים. בדיוק, הממשלה לא בסדר, השכונה שגדלתי בה, קרה לי, עשו לי, שתו לי, זה החברה שאנחנו חיים בה היום. וגם בזוגיות זה ככה, אנחנו הוא מאוד... תמיד השם. הוא תמיד השם. כן. הוא תמיד השם, זה ברור. זה לא שהוא תמיד השם, זה אני שאני תמיד צודקת. וגם היום כל ה... את רואה את זה במדיה מאוד חזק, איך זה כבר נהיה כאילו בצחוק. אבל זה מאוד מחלחל כל ה... יש קבוצה של הצודקת, קבוצה של האבא פגום, זה מאוד... נו, אז תגידי מה הסיפור הקבוצתי הזה. אז מה העניין של הקבוצה? העניין של הקבוצה שזה באמת, הגישה הזאת מחזירה אליך את האחריות. ומה זה אומר? זה אומר שאם את תלכי עכשיו לייעוץ זוגי עם בן הזוג שלך, אז את תלכי, ואת תשבי, קודם כל מלכתחילה, את יודעת שאת צודקת, את רק הולכת לייעוץ, כדי שמישהו יגיד שאת צודקת, שישפוט שאת צודקת. וזה באמת קורה, כי הרבה יועצים באמת יש להם איזושהי אג'נדה, והם תופסים צד. ואז אחד מהצדדים, זה שבדרך כלל לא רצה לבוא, כי הוא יודע שבאו להאשים אותו. ואז הוא תמיד אשם, ומה הפתרון הקסום שלך? יאללה, תני לנו את זה. קודם כל אין קסם, אבל בקבוצה בעצם אין אותו לידך. את לא... אני לא יכולה להטיח. את לא יכולה להטיח ולהאשים אותו, את באת לבד. אז בואי, כאילו, העבודה היא שלך. רגע, מה זה באתי לבד? אני לא באה איתו לטיפול, להנחיה הקבוצתית הזאת? לא, זה קבוצה חד מינית. אוקיי, אז יושבות קבוצה של נשים. קבוצה של נשים או של גברים. שכולן צודקות. שכולן צודקות, אז איך את עוזרת פה? אבל ברגע שהם באו לבד, הם בעצם הבינו מלכתחילה שהאחריות יכולה להיות שלהן. אוקיי? זאת אומרת, אם הם הלכו לייעוץ, אני באתי לעבוד על הזוגיות, אבל אני באתי לבד, ואין לי את מי להאשים לידי, אז באתי לשמוע, באתי לעבוד, באתי לעשות עם עצמי עבודה. אין לי פה אף אחד נוסף, ואפילו אנחנו אומרות את זה בתחילת זה שאנחנו אפילו לא חייבים לשתף את בן הזוג יותר מדי במה שקורה, כי זה עבודה עצמית, ממש. זאת אומרת, כל מה שלקחתי, אני צריכה לקחת הביתה ולעבוד בעצמי. כן, כי הגילוי הוא שבאמת, תכלס, כמעט הכל אצלנו. זאת אומרת, העולם, אנחנו רואים אותו, כאילו אובייקטיבי, אני, התפיסה שלי היא התפיסה הנכונה, אני צודקת, אני, כאילו, זה שלי, נכון? ובעצם
זה לא עובד ככה. העולם הוא סובייקטיבי לחלוטין. זה שאני תופסת את העולם ככה, זה לא אומר שאני צודקת יותר ממך. אתה תופס אחרת. ואז עם זה צריך איכשהו למצוא את זה. מוריה, תגידי, אנחנו בתוכנית מיוחדת לט"ו באב. תני לנו איזשהו טיפ לזוגיות, בכל זאת. כאילו טיפ שכל אחד יעבוד עליו בצורה אחראית, אבל תני לנו משהו. אני, מכל הכלים שאני בעצם למדתי בקורס הזה שמאוד מאוד עזרו לי, הכי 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 משמעותי, זה בעיניי עין טובה. באמת לראות, זה כאילו קצת קלישאתי, אבל באמת לנסות לראות מה אני אוהבת בבן הזוג שלי. את אותה תכונה שאני כועסת עליה, שתדעו לכם שאותה תכונה זה מה שהתאהבתי בו מלכתחילה. אמיתי! אמיתי, אני עכשיו עושה עם עצמי איזשהו תרגיל יומיומי. נו, תני לנו דוגמה, כי אני קצת קשה לי פה. אני לא יכולה להגיד אותו בטלוויזיה, כי הוא קצת שחור וקשה להבנה, כי אני, בגלל שאני אלמנה, מותר לי לדבר על מוות והכל, חופשי ולצחוק על זה. אבל אנשים שלא, אבל כשאנשים שלא, אז לא יכולים להבין את זה. אבל באמת, באמת, כשאת רואה את בן הזוג שלך במקום, בעיניים טובות, זה עושה פלאים. פלאים לזה, הוא מרגיש... אבל כשקשה לי לראות אותו, למה הוא לא שטף כלים וזה מטריף אותי? נכון, קודם כל, אז העבודה בקבוצה היא מאוד הדרגתית, העין טובה היא די בסוף של ה... כאילו צריך לעבור תהליך כדי להבין שיש עין טובה. נכון, אבל זה מאוד מאוד... אפילו סתם, בראייה של העולם, אני רואה את זה ככה, שעין טובה זה פשוט קסום. מוריה בן ארי, עם הרבה... מוריה בן ארי דורות. גם. עם הרבה עין טובה. תודה רבה לך שהיית איתנו, אנחנו ניקח את הטיפ הזוגי הזה, ואנחנו חוזרים לשילו, להמשיך לחולל בקרמים ולחפש את הקסמים שיש פה בארץ בנימין, להציע לכבוד ט"ו באב. תודה רבה. תודה לך. ושתיים ואחת, כן, זה יהיה מעולה. איזה כיף שחזרתם אלינו, ותראו כמה מעניין פה, גוש שילה מלא בהפתעות. הסתובבנו כאן באזור בין קידה לשילה, ופתאום הגענו למקום אמרתי כבר יותר מדי פעמים מופלא היום, אבל זה באמת, הכל פה כל כך מפתיע. הגענו לסדנת המלוכה של סורי פרוביזור, שלום. שלום לך, שלום לכם. תודה רבה על האירוח, סורי, מה את עושה? אז קודם כל ברוכים הבאים לקדומה. קדומה זה בית מלאכה, שזה מין מנהרת זמן למקום אחר, לתקופה אחרת. ואני רוצה שאנשים יגיעו לפה וירגישו את הרוגע של פעם. אנחנו באמת, איך שנכנסנו כבר, האווירה פה השתנתה לנו לגמרי, ואת שקיבלת אותנו בכזה מאור פנים, כבר הרגשנו משהו קצת אחר, אבל בואי תסבירי לי מה זה. Okay, פה אני טובת צמר, אני לוקחת כאילו מהצמר הכבשים שגדלים באזור, אני מנקה אותו, זה כבר נקי, אני מלמדת איך זה גם את מלאכות המשכן, את כל התהליכים של למתת אבות מלאכות שבת, כאילו שזה מתחיל מכל העיבוד הצמר מהגוזז לצובע, אני גם צובעת עם כל מיני צבעים מהטבע. את מגיעה ממש לגזוז את הצמר? אני מתחילה מהשלב אחרי הגזיזה. הגזיזה זה לדמיון, אבל כאילו יש הרבה רועי צאן שבאים אליי שרוצים ללמוד איך לאבד את הצמר. זה מלאכות שממש מחיים את התקופת התנכית, שממש נרגיש אותה. רגע, אנחנו ראינו פה הדרים של כבשים כשהלכנו, זה הכבשים שבסוף מגיעות לכאן? בגדול, הרועי צאן האלו, אני לא בטוחה את מי ראית, אבל יש רועי צאן שהצמר שלהם מגיע אליי. כאילו זה יפה, כי כל העבודה הזאת זה לפי עונות. והיינו פעם מאוד מחוברים לתקופה של הגז, לתקופה של הגדיד וכל הדברים האלו, והיום איבדנו את הרצף, הכל זמין לנו בחנויות, ועכשיו אני יודעת מתי התקופה, וזה הזמן שאני אוספת את הצמר שלי, אחרי זה אין צמר עוד שנה. אז מתי אוספים באמת עכשיו, אחרי פסח? אחרי פסח זה התקופה של הגז, כאילו של אחרי, לפני שבועות כזה קצת, מתי שמתחיל להיות חם לכולנו, אז גוזזים את המעילים. גם לכבשים חם. גם לכבשים חם. אז גוזזים להם את המעילים, וזה עובר לכל מיני עובדים היום. זה פעם היה נזרק, הערבים באמת, המלאכה הלכה לאיבוד, באמת בכל האזור שלנו, חוץ מאצל הבדואים. הבדואיות עדיין יודעות להתעסק, אבל זה גם אצלם, זה הסבתות הפרימיטיביות.
וזה משהו... גם הבדואים לא קונים, לא עושים גז, הם הולכים לפוקס. הם גם הולכים לפוקס, אבל לפעמים יש איזה סבתא שאפשר, היא מבינה שהמלאכה הזאת היא יקרה, ופתאום הצעירות מתחילות ללמוד, וכאילו זה חוזר. אני חושבת שעם הקורונה הבנו כמה שהתרחקנו מהפשטות, ויש ממש תנועה לחזור. אני לא בטוחה שכל מי שצופה בנו מרגיש כל כך רחוק שהוא צריך לטבוע צמר, אבל זה בהחלט איזושהי תנועה של פשוט. כמה דברים שלא תרגישו שזה עד כדי כך. אבל החוט הזה, מה את עושה איתו בעצם אחרי שאת מסיימת לטבוע? והורגת וכל מיני דברים, אני הורגת איתו וסורגת, וכאילו כל הדבר הזה הוא כל כך מרגיע. כאילו זה דבר גם שאיבדנו הרוגע, לשבת ביחד גם, אנשים לשבת ביחד, היה פעם... חיינו בכפרים וישבנו וכל הדבר היה קהילתי מאוד והתבודדנו בבתים שלנו וכל הדברים האלה ממש מחברים, כל העבודה הזאת זה דבר ש... אז אנחנו מתחברים דרך הצמר, כן, דרך ובעצם הצמר. החוט עכשיו כמו שאנחנו רואים אותו יש בו משהו מאוד גס, את עוד מעבירה אותו עוד איזשהו תהליך? לפעמים כאילו אני צובעת אותו, לפעמים הגס הוא יפה, אני יכולה ממש לעשות חוט ממש עדין ורציף ושוזרים אותו לעוד פעם כדי שיהיה מספיק חזק להריגה. אז אני רוצה להמשיך איתכם לראות לכם עוד. אנחנו רוצים לראות, אנחנו ממש רוצים לראות, כי יש פה המון כלים שבאמת רואים רק במוזיאונים. רגע, אנחנו לא שומעים אותך בלי המיקרופון. הנה, זה צבוע בקליפות בצל. זה מטורף, כאילו כל הידע הזה. הקליפות החומים של בצל, כאילו מבשלים אותם בסיר כמו מרק. וזה הצבע שלו. גם בקורקום. וממה זה? זה פועה. זה פועה שבינתיים זה מיובא, אבל זה גדל פעם בארץ. שפועה היא שיח שאפשר למצוא אותו? זה שורש, זה שורש. כאילו כל הידע הזה הוא קסום. כאילו זה ממש להיכנס לכל מיני עולמות וכל מיני תרבויות, וממש ללמוד את מה שהלך לאיבוד. והמקרמה הזה הוא בעצם מהחוטים שלך? לא. זה חוטים קנויים, אני עושה שילור. את קונה חוטים? אני קונה חוטים. אני מצטערת, אבל כל אותנטי, אבל אני חושבת שכל העשייה, כל העשייה זה מטורף. יש לי פה גם נולים, נולי דבשות, אנשים כאילו, זה גם, אני לא עשיתי, אל תשאלי, אני גם צובעת בסינתטי, אבל זה בסדר, זה עצם המלאכה, אם אתה רואה את זה עובד. רגע, תעשי לי מקום, אני באה לשבת לידך, ואנחנו נערוג ביחד, כן? נערוג באלף. אוקיי. רק אחד, זה. אז אני לוחצת על הדבשה, ואז מה קורה? תראי מה קורה. מרימה. ו? מה עכשיו? אוקיי, עכשיו את לוחצת על יותר מדי, הנה. כאן, רק אחד מהם, ככה. אוקיי. ואז אני לוקחת את הסירה. זאת הסירה? אני מעבירה, זאת הסירה. מעבירה. הצד השני תתפסי. יופי, מעולה. לא חזק מדי. עד לכאן מגיע. ואז קחי פה את המהדק ונעשה ביחד. אוקיי. תראה, ככה אני עושה שורה. בעל החוט. כן, שתדעו משהו מאוד יפה, לעשות שורה אחת מותר בשבת. למה? כי אני לא יצרתי כלום, הדבר הזה יצא לי בשנייה. כאילו זה לא יוצר דבר. אבל השורה השנייה? השורה השנייה הופכת אותו. היא כבר פסולה. זה כמו לכתוב שתי אותיות. אוקיי. הנה, קחי. אז הנה, תעבירי פה, תעבירי פה בפתח. עכשיו אני לכאן? כאן, כאן בפתח. ככה. קוראים לזה להרים... אני הולכת אחורה. בית נירים, כן. זה הרמה של שתי בתי נירים. זה ממש יפה ללמוד את כל הדברים האלו על אמת. אז אנחנו צריכים לבוא לפה עם משנה ועם גמרא כדי ללמוד. לגמרי, את לא יודעת איתם. אנשים מגיעים לפה? מגיעים לפה כל מיני אנשים, כאילו לימדתי הרבה בחורי ישיבה גם, שלא מבינים מה שקורה עם המלאכות האלו. זה גם קורה לי הרבה. שמגיעים לכאן אלייך כדי ללמוד. הגמרא והמשנה לא מספיקות להם, הם צריכים להרגיש בידיים. כן, לפעמים זה ממש מטורף, אוקיי. נפסקנו עם הריגה. זהו, צריך להתרכז, אי אפשר תוך כדי. הנה. ומה אנחנו מכינות בעצם? השפעה מים כאלה. אני עושה מין טליטות כאלו מגניבות. זה בסוף יהיה טלית? זה שלים כאלו. אני התחלתי דבר חדש שקוראים לו על כנפי רוח. זה סוג של שלים, כאילו להתעטף בהם, למה רק שיהיו לגברים. זה טרנדי, זה הולך? זה ממש טרנדי, כן, זה ממש כיף.
אז זה כך כיף להתעטף, למה שזה יהיה רק לגברים. צודקת, נכון? זה תמיד כיף לכולם. אז החוט הזה הוא צבוע, את אומרת שלפעמים את צובעת גם בסינתטי, אבל גם כן. שלך אמיתי. נכון. אז עשינו ככה, תבינו בצמר, הרגנו, מה צבנו, עוד יש לנו פה? צבענו את החוטים, נכון. וגם אפשר לבוא לפה להרוג טליתות, כאילו יש לי נולים גדולים, אנשים באים להזכיר את הנולים, וגם אפשר לבוא לפה עם חברות, כאילו לקלוע סלים. אני חייבת לשאול שאלה. איך הגעת לזה? זה השאלה, זה משהו ש... וואי, זה עמוק אצלי, אני לא יודעת איך זה קרה, אבל תמיד עבדתי באומנות, ביצירה, והדבר הזה תפס אותי באמצע לימודי ארכיאולוגיה, רציתי ממש לחיות ולא רק לראות את האפר של הפרקירות. זה סוג של פעם, כן. כן, אז ממש רציתי, וואי, איך הם עשו את הדברים האלו, המחצלות שרואים העתק שלהם בכל מיני חפירות, לא רואים את הבדים. אז הנה, את יכולה לבוא לפה וממש להחיות את הבדים. תגידי, זה בדים שיודעים לשרוד כל כך הרבה שנים? לא, זה הדברים שנכחדים. כאילו, זה לא נשאר. כאילו, יש לנו... אין לנו סיכוי בחפירה ארכיאולוגית למצוא את מה שאת מייצרת. ממש מעט מאוד. רואים סימנים, לפעמים מוצאים שרידים של חוטים, כאילו באזור של המצדה ודברים כאלו, במערות קומרן, אז מוצאים קצת שרידי חוטים, אבל ממש מעט מאוד. רואים שם את הצפייה של התחלת והשני, כאילו זה ממש מעניין לראות מאיפה, זה סוג של... מה היה ההיסטוריה של כל בד כזה, כן. ובעצם פה זה באמת איזשהו כן. סגנון מסוים. זה הסגנון, כן. שזה מאוד יפה. מגיעים לפה גברים, נשים, משפחות, ילדים, דתיים, חילונים, כולם יכולים לבוא? כולם יכולים לבוא. והתו הסגול יש פה. התו הסגול יש פה. אז בעצם אנחנו יכולים לבוא, וילדים גם יכולים לשבת פה, זה שזה רק של מבוגרים. קפיצה, אני אראה לכם... עוד קפיצה אחרונה, כי אנחנו תכף כבר צריכים בחזרה לחזור לשילו. אריאל מחכה לנו שם ולהסביר לנו עוד דברים על ט"ו באב. אז הדבר האחרון... אני רק רוצה להראות לכם שיש לנו סדנאות גם לילדים. אוקיי. וילדים מקבלים... זה נול לדוגמה. זה נול ערכה. נול קטן כזה. תזיקי איתי. שנייה. תגידי, הילדה שלי בת שש יושבת על זה? תוך כמה זמן היא מאבדת סבלנות? לא, את תשבי איתה. כן, והיא בעניין, ילדים נהנים מזה? תחזיקי פה שנייה. אוקיי. ותראו פה שהנול מושחל, יש לי הרמה. אהה. יש לי הורדה, בדיוק כמו הנול הגדול. אז נשאיר לך מתנה לילדה שלך, ותשלחי לי תמונה. אז שוב, בואי נראה את זה. אוקיי, בואי, אני רק רוצה... תעשי לנו הרמה והורדה. כן, שנבין. אוקיי. בואי נפתח פה קצת, הנה, קחי. קצת מסוים. עושים את זה ביחד, זה לא משהו ש... הנה, פה אני יושבת, זה עליי. אפשר להעביר ככה את יולי-אוגוסט. אוקיי, אז תראו פה, זה מושחל בחוט, בחור ובחריץ, וכשאני מרימה, אתה רואה פה בצד? זה מורם, אוקיי, זה בית ניר אחד, ויש את המצב השני שהוא מורד למטה. יפה. מעלה ומורידה, אז זה תחכום של ה... זה הפשטה של הנול הגדול, זה דרך לעבוד איתו בבית עם הילדים, להראות להם את המלאכות. אני חושבת שאני עד אוגוסט, עד סוף אוגוסט, אנחנו ננסה להבין איך זה עובד. סורי פרוביזור, תודה רבה לך שערכת אותנו במקום הזה, עם כל המלאכות הקדומות והכישורים והנולים. נהננו מאוד, תודה רבה. ממש נהניתי איתכם. טוב, תחזרו לעולם עכשיו. אנחנו חוזרים אל אריאל שמחכה לנו בקרמי שילו. בואו נלך. הלכנו, הסתובבנו, ראינו כל כך הרבה דברים יפים. פילבר, אתה חייב לתת לנו הסבר, שמענו באמת, המקום הזה באמת יפה. תספר לנו קצת אבל על ט"ו באב, מה המקור הקדום ביותר שאתה יכול לספר לנו על החג הזה? אז תראי כאן... מי אמר שזה חג בכלל? ט"ו באב זה הסוף, כאן, ט"ו באב זה הסוף, שילה. אבל כשאנחנו הולכים רגע לחג הקדום, החג הקדום בכלל היה חג שציינו בני ישראל ליום שבו הם הפסיקו למות במדבר. מה הכוונה? בית את ו' באב? כן. המדרש מספר שכל שנה בתשעה באב היו חופרים קברים, נכנסים לתוך הקברים, ומי שהיה מת, היו מכסים אותו כעונש על חטא העגל ועל זה שלא ייכנסו לארץ ישראל. ומי שלא, אז יודע שיש לו לפחות עוד שנה. לא. עוד שנה. ובשנה 49, חפרו קברים, קמו בבוקר, אף אחד לא מת. אמרו, אולי טעינו בתאריך. ישנים גם ביום. נכנסו שוב. נכנסו איזה שוב. איזה קריפי זה, ללכת לישון בתוך קבר. במשך שבוע נכנסים לקברים, ואף אחד לא מת. אחרי שבוע הם מבינים שכנראה בטלה הגזרה, וזה יוצא כבר ט"ו באב, ויצאו וחגגו. זה החג הקדום של ט"ו באב, המקור הקדום של ט"ו באב, אותו חג ש...
בגינו יצאו בנות שילה לחולל בכרמים, עוד לפני הסיפור של... אבל הם עוד לא היו כרמים, רגע, הם היו אז במדבר, והם חוגגים במדבר, בטח אם איזה היה לה איזשהו מן. אולי משהו כזה. ויש בזה משהו שבעצם ממש משדר חיים. נכון. זאת אומרת, זה חג של חיים במקור של... ממש ככה, חג של חיים. וגם, תחשבי, שמדובר פה על איזושהי קרבה בין כולם, כי כולם שותפים לאותו אירוע. גזירת גורל מפחידה. ממש ככה. אוקיי, אז ואז נכנסו לארץ והמשיכו לחגוג. המשיכו לחגוג את אותו חג, וזה חג שציינו אותו, איך אומר התנ"ך, מימים ימימה. ואותו חג קיבל לימים גם איזשהו טוויסט שונה. משהו קורה. בדיוק. אנחנו היום מציינים את ט"ו באב כחג האהבה היהודי. נכון, ועד עכשיו לא דיברנו על קברים ועל מדבר, לא היה פה אהבה עד עכשיו. ואז נשאלת השאלה, מה מיוחד? בחג הזה, בט"ו באב, בחג אהבה יהודי, על פני למשל, הוולנטיינס דיי, שהוא חג אהבה. פילבר, אנחנו פה בערוץ 20, אין פה וולנטיינס בערוץ. לכן אני שואל, מה בדיוק נו, קורה? נו, אז מאיפה זה נהיה? איך זה ישתרש ככה? אז ככה, אני רוצה ללכת איתך רגע אחורה. כמה אחורה? אנחנו כבר במדבר. נכון, אני רוצה לקחת אותך רגע, שנייה לפני שנכנסים לארץ. יש בנות בשם בנות צלופחד. שהן באות בטענה למשה. הן תותחיות אמיתיות. נכון. אני חולה עליהן. הן אומרות למשה, תקשיב, יש בעיה. אתה גזרת שרק גברים יכולים לנחול נחלות. זה לא משה, זה כך כתוב בתורה. נכון, וזה דרך משה. ואנחנו בבעיה. כי כשאנחנו ניכנס, אין לנו גברים, אבא שלנו נפטר, לא נקבל נחלה. אז משה עושה רפורמה. ובעצם אומר, גם נשים יכולות לנחול. לא, רגע, צריך להגיד ככה, שלא יחשבו שהוא באמת היה רפורמיסט ויגידו שיש רפורמים. הכל בסדר. משה פונה למעלה, והלמעלה מחזיר תשובה ואומר, אוקיי, כיוון ששאלתם, אז יש תשובה. אבל בסוף השינוי שקורה, הוא אומר, נשים יכולות לנחול. אבל אז, יש סכנה שבה, אם גבר מנחלת שבט בנימין יתחתן עם אישה מנחלת שבט דן, הנחלה תלך לאיבוד. הנחלה תעבור משבט לשבט. אישה היא שלו, היא לא לעצמה. אז שבטים ישתדלו להתחתן בינם לבין עצמם. בדיוק. תראי, הדבר הזה הוא לא תירוץ, הוא רק איזשהו טריגר לסיפור מאוד קשה שנקרא סיפור פילגש בגבעה, שהוא תחילת הסיפור של החג הזה, של ט"ו באב בשילה. סיפור פילגש בגבעה הוא סיפור מאוד קשה שבו בן אדם עובר בנחלה של שבט אחר, והיחס אליו הוא יחס סדום ועמורה. שאיש לוי יוצא והולך מבית לחם יהודה ומגיע אל גבע בנימין. התשתית לזה, למעשים הנוראים שעשו שבט בנימין באיש לוי מהר אפרים. אבל תגיד, כי לא כולם זוכרים תנ"ך, אז תגיד לנו ככה בשתי מילים. אז אני אגיד שאיש לוי עובר בהר אפרים, הוא הולך הלוך חזור, הוא הולך להביא אישה מבית לחם יהודה, והוא עובר חזרה. באפרים או בבנימין? הוא יוצא מהר אפרים, הולך לבית לחם יהודה, ובדרך הוא עובר דרך נחלת שבט בנימין. באחת המסעות שלו חזרה מלהביא את אשתו שברכה לו, כי התנהג לא יפה. אז הוא מתארח בתוך העיר גבעה, ושם אנשי העיר מבקשים להתעלל בו. והוא מאוד מפחד, הוא זורק את אשתו החוצה. ובעצם נערך לילה נוראי שבסיומו האישה מוצאת את עצמה מתה. מתה, נכון. ושבט, כל שבטי ישראל יוצאים למלחמה כנגד שבט בנימין, שלא יודע להתנהג לנשים. הוא היה מארח, שבט בנימין כולו, לא רק תושבי גבעה. תושבי גבעה הם אלה שעשו את המעשה, אבל הטענה הייתה כנגד כל שבט בנימין. זאת אומרת, איך בכלל נתתם לדבר כזה לקרות אצלכם, בדיוק, כחברה? עכשיו, למה הלכתי לבנות צלופחד? כי אני רוצה להגיד, אני לא רוצה לתת תירוץ, אין תירוץ לדבר כזה. אני רוצה לומר שהפירוט בין השבטים, זה שמתחתנים כל אחד עם עצמו, המגזריות נקרא לזה, וזה מאוד מתחבר לימים שלנו. המגזריות אנחנו הכי אוהבים. נכון, בדיוק. המגזריות הזאת גורמת לכך שאנשים מרגישים שמישהו עובר בגזרתם, הוא לא שייך אליהם. הוא לא שלנו בכלל, עד כדי כך שגם לא נשמור עליו. יפה. עכשיו אז שבט... הם יוצאים ונלחמים, וזה נשמע לי כאוס ברקס. מטורף. בשנייה האחרונה ברקס, בני ישראל אומרים, רגע, מי ייתן, מי נתן לנו את המנדט להכחיד שבט מישראל? זה בכלל לא לבחירתנו. אז הם לוקחים אחריות ועוצרים את עצמם. עוצרים. ואז הם חייבים להציל את שבט בנימין, אבל משבט בנימין לא נשארו הרבה נשים, בעיקר גברים. סתם כי כך קרה, לא כי הייתה איזה מלחמה או משהו. מתוך המלחמה דווקא, כן מתוך המלחמה. אז כן הייתה מלחמה? הייתה מלחמה, בוודאי. הייתה מלחמה, באמצע המלחמה עצרו, עשו ברקס, אמרו בוא ניקח אחריות. באמצע המלחמה, שנייה לפני שהכחידו את השבט. אוקיי. ואז היו צריכים למצוא פתרון לבני בנימין. אבל מהר לספר לנו את הפתרון, כי יש לנו, אנחנו עוד חייבים להתקדם. אוקיי, אז הפתרון הוא ככה. הפתרון אומר, אנחנו נשבענו שלא ניתן מפנותינו, אבל מי אמר שלחטוף בנות זה לא משהו שאפשרי. זה עניין של סמנטיקה קצת. זאת אומרת, זה כזה קצת להגל את ה... בדיוק, אני לא נתתי, אתה לקחת. אני לא נתתי, אתה לקחת. מגיעים בני בנימין לחג השם בשילה, בכרמים פה, אותם בנות שילה שיוצאות... יוצאות בכלי לבן, אפילו מדובר על זה שהם השאילו כלים אישה לרעותה כדי לא לבייש את מי שאין לה ושלא יהיה מעמדות.
ומגיעים הגברים פה, ובעצם חוטפים בנות מהקרמים, ומתחתנים איתם, נישאים איתם. קורה כאן שני דברים. חטיפה שהיא חיובית, שבעצם הייתה כרצון משותף, אפשר לומר. הייתי אומר שכן. היינו רוצים אולי. לחוצות חתונה כאלו, כן. אבל אני רוצה להגיד דבר כזה. אני רוצה להגיד שיש פה תיקון כפול. בוודאי. יש פה תיקון כפול. התיקון הראשון הוא תיקון לסיפור של שבט בנימין. צריך למצוא לו פתרון, והנה מצאנו פתרון, אפשר להתחתן. אבל התיקון השני הוא חג ט"ו באב הוא חג יום שבו הותרו שבטים לבוא זה בזה. הבנו מה הבעיה שלנו. כל אחד שנכנס למגזר שלו, זה מה שיביא את החורבן על עם ישראל. אבל דווקא, אם אנחנו נתחתן אחד עם השני, אם אנחנו נתערבב אחד עם השני, ניתן לאנשים להתאחד אחד עם השני, השבטים, המגזרים אחד עם השני, אז אנחנו נביא על עצמנו את את האהבה והאחדות. ולכן חג האהבה היהודי הוא לא רק חג אהבה בין גבר לאישה, הוא גם חג של אחריות לאומית ואהבה לאומית. וזה אולי המסר הגדול שיוצא מחג האהבה פה בשילום. האחדות הלאומית, אנחנו צריכים את זה היום הרבה, להתאחד ביחד. אז בעצם זה באמת, זה לא רק הבנות שצריכות לחגוג את זה, אלא עם שלם שצריך לצאת החוצה ולהגיד, אנחנו כאן כי אנחנו אוהבים אחד את השני, אנחנו רוצים להיות חלק אחד מהשני, גם אם הוא לא בדיוק בשבט שלנו. נכון. יאללה, איך בסוף תמיד אנחנו מגיעים למסר הזה? אנחנו יכולים לקחת מזה מסר גדול מאוד לחברה שלנו בימים האלו, ואני חושב שזה דבר נכון וראוי, להסתכל על אנשים רגע בלי הקליפה של הדעות, אלא להסתכל על הבן אדם שנמצא מולנו. אריאל פילבר, מנהל בית ספר שדה עופרה, יש לי רק עוד שאלה אחת. כן. של מי הקרמים? הקרמים האלו של חקלאים פה מגוש שילה, גם מהיישוב שילה וגם מהיישוב גבעת הראל. ומה את עושה בסוף? את רוצה בסוף יין משובח שיוצא מכאן, גם מיקב גבעות שנמצא כאן וגם מיקב שילה. בסוף זה ענבים ליין ומהיינות המשובחים שנמצאים, יוצאים מהאזור הזה וזוכים בפרסים בינלאומיים. פרסים בינלאומיים, אז זה גם חג אהבה, גם חג של אחדות וגם חקלאות עברית במיטבה כאן בכרמי שילה. עם ימים ימימה, נכון? לגמרי. אז חזרנו. אריאל פילבר, מנהל בית ספר שדה עופרה, תודה רבה לך שהיית איתנו והחכמת אותנו בכל הידע העשיר הזה על חג ט"ו באב. עכשיו אנחנו באמת יודעים למה אנחנו חגגים. שיהיה גם לך חג שמח. תודה רבה. חג אהבה שמח לכולם. חג שמח.